כן, תבועת בו. תבועת בכדור? תן לי. כן. תן לי כדור. כל הכבוד, כל הכבוד. תודה, תודה. תודה אבא. מה אתה רוצה? כך, כך. לך כך כדור. לך כך. כן, תן לי. תן לי את הכדור. כן. טבעת עם הרגל. בום. בום עם הרגל. טבעת. כן, כן, בום. בום. בום עם הרגל. אתה נותן לי? תן לי. זרוק. זרוק אליי. זרוק. לא בא לך?